אנשים. וכשמגיעים לפרשת דברים, אז אני נהיה קצת יותר פנימי כל הסיפור. האור של הפרשה, הנקודה של הפרשה, משהו קצת יותר עדין ועמוק. כידוע, פרשת דברים זה תמיד שבת חזון, והשבת לפני תשעה באב. הביטוי החיצוני של זה, זה שיוצא בשבת של לפני תשעה באב, אנחנו קוראים את המילה איכה גם בפרשה, גם בהפטרה, ואחר כך באותו שבוע גם בכתובים. שזה איזשהו חיבור בין ה... ואנחנו עוד מעט אני אקריא לכם מדרש על זה, כי זה מעניין בהקשר של פרשת דברים במיוחד. עוד סיבה שהסדר הזה שמביא את ספר דברים, פרשת דברים תמיד להיות בפרשה לפני תשעה באב, זה שמדברים על תשעה באב בפרשה. זאת אומרת, יש כניסה נרחבת לחטא המרגלים, שהוא היה בתשעה באב, והקפה מהנקודת המבט של משה רבנו, ויש משהו בזה שהוא מרגש. אני תמיד מתרגש כשאנחנו מגיעים לקרוא בתורה משהו שהוא קשור לזמן שאנחנו נמצאים בו. זאת אומרת, כל תמיד שקוראים למשל, שקוראים בשביעי של פסח, את מה שקרה בשביעי של פסח, זה משהו חזק, כן? שאתה בעצם נמצא באותו יום. אנחנו לא נמצאים באותו יום בשבת, אבל זה באותו שבוע, כן? של תשעה באב. אבל באמת, באמת, הנקודה של פרשת דברים היא הרבה יותר עמוקה. ואני אנסה ככה לדבר על שלושה דברים, בעיקר אני אדבר איתכם על שני פסוקים. אבל לפני שנדבר על שני פסוקים, אני בכל זאת אעשה מה שאני בדרך כלל עושה, וזה לנסות לראות איזו תמונה כללית של הפרשה. ויש משהו אחד שבולט בפרשה הזאת יותר מכל פרשה אחרת שאני זוכר. אני אדגיש את זה על ידי הפסוק הראשון. הפסוק הראשון אומר ככה: אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן, בין תופל ולבן, בחצרות ודי זהב. שמעתם את זה? אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב. מה זה? מה זה הדבר הזה? אני אנסה להבין. אז בוא תגיד לי פשט, אבל מה זה? מקומות. על פי מיני באי צריך להסביר את הפשט הפשוט של הפסוק, זה מקום אחד שהוא מתארים אותו מכל מיני צדדים שלו, לא יודע איך זה עובד, מה הקשר מול סוף. זה בכלל לא נראה, זה מוזר, כי אנחנו יודעים שהוא היה במדבר פרן, אז בין פרן ובין תופל אני מבין, במדבר בסדר, אז אולי יש שם מדבר, בערבה בסדר, אולי יש שם ערבה, כן? מה זה מול סוף? אנחנו, אבל אנחנו לא מול ים סוף. ים סוף זה בצד השני בכלל, זה הרבה מערבה מפה. אפשר שזה דברים שנאמרו בהרבה מקומות, כמה מקומות. אז זה האפשרות השנייה. הבעיה היא שאנחנו יודעים מתי הוא אמר את זה, והוא לא היה בהרבה מקומות. הרי פסוק ג' אומר בפירוש איפה אנחנו, מתי זה? באי ב-40 שנה, ב-12 חודש, באחד לחודש, דיבר משה אל כל ישראל, חודש לציווה השם אותו אליהם. מתי זה? ראש חודש שבט. שבט, שזה
37 ימים לפני שהוא נפטר. כל הספר הזה הוא בין זה לבין הפטירה של משה, שזה זין אדר. זה אנחנו עושים, יודעים את זה בגלל ספר יהושע. כי בספר יהושע אנחנו יודעים שהיה 30 יום ימי אבל, ואז אחרי 3 ימים נכנסו לארץ ביוד ניסן. אז אנחנו יודעים שהוא נפטר בזין אדר, ואנחנו יודעים שזה באותה שנה, אנחנו מדברים מראש חודש שבט. איפה הם היו ב-37 יום האלה? הם לא היו, הם לא עשו סיבובים. אז זה לא פשט. בוא נגיד ככה, שיש בעיה לקרוא את הפסוק הזה בפשט. לכן רש"י ישר לא הולך על הפשט, אלא אומר, לא, לא, לא. הוא מדבר על המקומות האלה. לא במקומות האלה, אלא על המקומות האלה. ואנחנו נראה עוד רגע מה זה. כתוב אבל מולסון. כן, מה זה אומר? שואל. אני לא יודע. באמת זו מילה מוזרה? כן, מול זה קניון. מול, לכאורה מול זה מול, כן? אבל אתה צודק שזה לא כתוב עם, עם שורוק, אלא עם חולם. לא יודע, אני לא יודע בכלל. מה זה לבן? בין פרן ובין תופל ולבן. מה זה לבן? חצרות אנחנו יודעים, זה כן מקום. חצרות זה, אנחנו מכירים את זה, זה מיד אחרי... חטא המרגלים היו בחצרות, וגם היה סיפור שם עם מרים, אבל לא יודע. כן, אוקיי. עכשיו, למה אני מדגיש את זה? כי אם תסתכלו בפרשה הזאת, יש המון מקומות. רק הפסוק הזה זה איזה מין משהו קיצוני, אבל כל הפרשה מדברת על מקומות. אחרי הכותו את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון, ואת אוג מלך הבשן אשר יושב באשתרות באדרי, בעבר הירדן, בארץ מואב, ואחר כך יש תיאור קצר של ההיסטוריה מהר סיני לחטא המרגלים, ואז אחרי זה, אני בפרק א' פסוק י"ט, ואני שם מחורב, זה עדיין בתוך הסיפור, ואז יש את הסיפור של המרגלים, ואחרי הסיפור של המרגלים, פסוק פרק ב', פסוק ג', ויוב רב לכם סוב את ההר הזה, פנו לכם צפונה. ואז מתחילים תיאור של המסע שלנו עם כל המקומות, ואתם צב למורת, אתם עוברים בגבול אחריכם בני עשיו, יושבים בשעיר. ואם אתם לא יודעים איפה זה, ונעבור מעת אחינו בני עשיו יושבים בשעיר מדרך הערבה, מאילת ומציון גבר. אוקיי, אל תיגעו במואב. ועכשיו תקשיבו לפסוקים האלה, מה זה עושה פה. העינים לפנים ישבו בה, עם גדול ורב ורם כענקים. רפאים יחשבו, אף הם כענקים, והמואבים קראו להם עימים. ובשעיר ישבו אחורים לפניהם, ובני עשיו ירשום וישמידום, כן? אתה קומו, תעברו את נחל זרד, עברנו נחל זרד, אחר תגדבו למואב, את אר, קרבת אל מול בני עמון. אני אומר, כל הפרשה מדברת על איזשהו מסע, עם מקומות, וקצת ההיסטוריה של המקומות האלה. עכשיו, חלק גדול מזה אנחנו מכירים כבר, אז למה צריך לחזור על זה? דבר שני, בפרשה אחת, אני לא ספרתי, אבל לעניות דעתי יש פה מאות מקומות בפרשה אחת. זה אומר לי שיש פה איזשהו עניין, שהפרשה הזאת היא סובבת על העניין של מקום. עכשיו, אני לא נכנס בעריכות לזה, מי שפה בשיעור, בשתיים וחצי, אנחנו קצת למדנו ליקוטי הלכות בשבועיים האחרונים, ושם הרבי נתן מסביר שהאבלות שלנו הוא על, וחורבן המקדש הוא על איזשהו ניתוק מסוים ממקום שמחבר אותנו לרמזים שהקדוש ברוך הוא שולח לנו בשלוש מימדים של המציאות. כל בן אדם חי כל הזמן בשלוש מימדים, נכון? עולם, שנה, נפש, או בתרגום,
מקום, זמן ואדם. כן? וכנראה שהשבוע הזה, מתוך שלושת השבועות, שלכאורה אם יש שלושה שבועות, אז כנראה כל אחד מתייחס לאיזשהו פן אחר. השבוע הזה אנחנו מדברים על מקום. וזה מאוד מתאים לתשעת הימים, אבל דווקא לשבת לפני תשעה באב, כי זה הנקודה שעליה אנחנו בוכים בתשעה באב. הרי האמת היא שבתשעה באב גם בוכים על הצדיקים שנהרגו וגם בוכים, אבל באמת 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 מה שחסר לנו במקדש זה הערה של הקדושה של מקום. כי גם אם אנחנו מדברים על צדיקים שנהרגו, יש לנו מושג של צדיקים בעולם. צדיקים זה לא משהו שנעלם מאז החורבן. יש צדיקים. וגם בעולם הזמן, למרות שכמובן שהזמנים שלנו ישתנו לגמרי כשיהיה מקדש, אבל בכל זאת בעולם הזמן יש לנו שבת, יש לנו חגים. אבל מקום, אז יש בחינה מסוימת, כי יש את ארץ ישראל, וזה גם זה רק חידוש של המאה השנים האחרונות. גם לשבת יש מקום. מה? גם לשבת יש מקום, לא? כל משמעותיהם. שבת זה מרחב של זמן. אתה צודק שכל הממדים האלה נוגעים אחד בשני. זה, כן? אבל הממד של מקום הוא הממד הכי שבור שיש. בית כנסת. אז בית כנסת זה, מה ההבדל בין בית כנסת לבית מקדש? זה מעט. זה לא רק שזה מעט. בית כנסת זה לא המקום קדוש, אלא אנחנו מקדשים את המקום הזה. אבל בית המקדש זה שורש של העניין שיש מקום קדוש בעולם. יש מקום אחד שממנו מקרין כל הקדושה של מקום. נכון שזה מתחיל בשורש באבן שתייה, אחר כך מאבן שתייה זה בכלל לקודש קודשים, אחר כך בכלל למקדש, אחר כך בכלל ירושלים, אחר כך בכלל לארץ ישראל, אחר כך בכלל לעולם. כן? שאפילו מדרש שככה השם ברא את העולם, ברא קודם את אבן שתייה, ובאבן שתייה הוא בנה את ירושלים. מה? זה איזושהי אבן שעל פי המסורת שלנו היא התשתית של העולם. זה נקודת ההתחלה של, ומשם התפשט העניין הזה שיש מקום כזה שנקרא עולם. שתייה משם תשתית? תשתית, כן, כן. אז עכשיו, אני רק אומר, באמת באמת הנקודה של המקדש, נכון שהיא נוגעת בכל הרבדים וכל המציאויות שלנו, אבל באמת באמת מבחינת השורש של החיסרון זה במרחב המקום. מרחב המקום. ולכן אני תמיד מרגיש, מגיעים לפרשת דברים וזה כאילו פרשה אומרת, אני רוצה, התורה רוצה שאנחנו נתבונן על העניין הזה של מקום. עד כדי כך שכבר בפסוק הראשון מתארים מקום אחד עם 10 תיאורים. ששוב, ברור שזה לא הפשט. אבל עצם זה שככה מדברת התורה, היא אומרת, תשמע, שים לב למקום. אני יכול לתאר לך מקום אחד מכל מיני כיוונים. ושים לב לסיפור של מקומות שאנחנו עברנו בדרך, ואיך המקום הזה, איך הוא נקרא ככה, ואיך הוא נקרא ככה, ואיפה עברנו ולמה עברנו, וכל מקום פה בפרשה מתואר בשלוש ארבע דרכים, וזה צריך לשים לב לזה. ואני מרגיש תמיד שזה נקודת החיסרון. נקודת החיסרון זה שבאיזשהו מקום אנחנו לא יודעים עדיין, לא קולטים עדיין, לא מחוברים עדיין למושג הזה שיש מקום. ואגב, אולי בזה הדבר היחיד שאני יכול להתחבר לקרוא לתקופה הזאת תקופת אבלות, כי אני מאוד מאוד קשה לי עם הדיבור הזה, כי אבלות הרי זה איזשהו תהליך שמנסה לקבל את המציאות שהדבר הוא לא פה, ואנחנו לכאורה עושים ההפך.
אנחנו מנסים לעורר את עצמנו, לא לקבל את המציאות שזה לא פה. אבל הדבר שאני כן מתחבר, זה יש משפט של אבלות, נכון? מה המשפט? המקום, יפה, מעניין. אבל בגרסה האשכנזית היא, המקום ינחם אתכם, בתוך שער אבלי ציון וירושלים. כי באמת, מקום זה הדבר שהכי נמצא פה בארץ. גם זמן נמצא פה, גם אנחנו נמצאים פה. אבל מבחינת העולם הזה, העולם הזה הוא עולם של מקום. וכדי להרגיש שהעולם הזה זה עולם מאיר, עולם קדוש, עולם מלא אלוקות, זה חייב לחלחל למימד של מקום. וזה הנקודה שאנחנו מתגעגעים, כוספים, בוכים עליו. עכשיו, שוב, אני לא אומר, זה לא להגיד שזה לא על זמן ולא על אדם, אבל יש משהו בזה, והפרשה הזאת היא כל כך עמוסה במקומות, זה באמת, אם תקראו את הפרשה רק בעיניים כאילו חיצוניות, זה דבר מאוד עמוס. מלא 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 מקומות. אוקיי. אז זו נקודה שרציתי להעיר אותה, היא חשובה, היא חשובה מבחינת ספר פרשת דברים, היא חשובה מבחינת המיקום של פרשת דברים בזמן, ועכשיו שבת לפני תשעה באב. אני רוצה להיכנס קצת יותר פנימה, כי שוב, כמו שאמרתי, יש פה חידוש, באמת החידוש של פרשת דברים הוא עולה פי, לא יודע מה, כל החידושים שאמרנו, וגם בפנחס וגם במתות מסי, למרות שהם היו דברים. כי יש פה איזה משהו שאני לא יודע כמה חשבתם על זה. אז בואי נשאל את השאלה הפשוטה. ספר דברים, זה חלק מהתורה? זאת אומרת שזה נחשב תורה שבכתב, נכון? ולא סתם תורה שבכתב, אלא תורה שבכתב, החלק, החמישה חומשי תורה שאנחנו, יש לו תוקף של דאורייתא, נכון? מה זה אומר? למה יש לו תוקף דאורייתא אל מול מה שכתוב בנביאים, או מה שכתוב בכתובים, או מה שכתוב במשניות, נכון? מה ההבדל? כי משה אמר את זה ברוח הקודש, לא? לא! גם אסתר ברוח הקודש נאמרה. לא, בנבואה שסוגים של נבואה. אז אני אגיד לכם מה שבדרך כלל אומרים בפשטות. בפשטות התורה זה דיבורים של הקדוש ברוך הוא. אמרת את זה פעם קודמת. שמה? הם אומרים, כה אמר השם. נכון, יש למשה רבינו נבואה אחרת. אבל עד איפה זה מגיע הנבואה, אנחנו לא מבינים עד לפה. בגלל שפתאום ספר שלם שמשה רבינו אמר אותו. משה רבינו אמר אותו. הוא אומר את זה בגוף ראשון. הוא מדבר בגוף ראשון. בגוף ראשון, הוא לא אומר וידבר השם אל משה לאמור, זה, מי אמר את זה? לא יודע, אבל מי אמר ותקרבון אליי כולכם? וידבר השם אליי לאמור, נכון, לא וידבר השם אל משה, אין, האמת היא שהשם שלו לא מופיע כל כך הרבה בספר הזה, כי הוא מדבר את זה. זאת אומרת, יש פה בחינה מסוימת, ואם אתה, לא זכרתי מי אמר, שמשה רבינו אמר את זה ברוח הקודש, מה שאתה אמרת עכשיו, זה דיבור של תורה שבעל פה. אז מי כתב את חמש פסוקים הראשונים? כאילו, זה מי אמר? הוא את עצמו? כן, אוקיי, אתה יכול להגיד, כמו הפסוקים האחרונים, אז גם הפסוקים הראשונים, מישהו אחר מדבר, אוקיי. אבל אני אומר, אבל הספר הזה, ספר דברים, זה הדברים של משה רבינו. זה לא הדברים שהקדוש ברוך הוא אמר בהר סיני, כמו שאנחנו אמרנו בפרשת יתרו. זה לא מצוות, זה כן מצוות. אבל מה? זה הצוואה של משה רבינו. אתה יכול להגיד צוואה, אבל מה שאני מנסה להדגיש, זה שונה מארבע הספרים הקודמים. אתה לא תמצא שם, ודבר השם למשה לאמור, דבר לבני ישראל והארץ. נכון, זה לא נמצא פה. באמת? לא. אני לא יודע, אני חושב בספר דברים לא. אתה תשמע אותו אומר את המצוות, בלי להגיד את זה. שזה, אני מנסה להדגיש, זה כן תורה שבכתב, אבל למה? הנבואה שלו הייתה כל כך זקה, זה לא מצד עצמו. אז אני אגיד שני דברים.
אז אמרנו שהוא דיבר באספקלר עם מיריה. עכשיו אני אגיד את זה בשפה אחרת, שחזל אומרים, וזה, כאן אנחנו ממש נכנסים לאיזה משהו עמוק, אני אקרא לכם עוד משהו מהשפת אמת, שכינה מדברת מתוך גרונו. זה ביטוי של, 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 של הגמרא. שכינה מדברת מתוך גרונו. מי מדבר פה? כן, משה רבנו, אבל זה לא משה רבנו, זה השכינה. עכשיו, זה שיש רוח הקודש בדיבור, זה נמצא לא רק אצל הנביאים, אנחנו גם אומרים את זה לחכמים. כן? יש לנו איזשהו כבוד כזה גם, גם לחכמים, גם לכתובים, יש מלא. כן, רוח הקודש. אבל זה שהשכינה מדברת מתוך גרונו, זאת אומרת שבעצם משה רבינו מדבר, אבל השם מדבר. וזה מיזוג של שתי התנועות האלה. אחד זה תורה שבכתב, שזה בעצם העניין הזה שהשכינה מדברת, הקדוש ברוך הוא מדבר, ותורה שבעל פה, שזה אנשים מדברים ברוח הקודש, והמיזוג זה פרשת דברים. ולכן אני אומר, במובן מסוים זה חידוש יותר עצום מכל הדברים שאמרנו. זה שבן אדם יכול להגיע לדרגה שהוא אומר תורה, לא אומר תורה כמו שכל הרבים אומרים תורה, לא, הוא אומר תורה שבכתב. אני אקרא לכם את זה בשפת אמת, זה דיבור מאוד יפה שלו, שאני מאוד מרגש אותי, ושוב, זה פלא גדול שאנחנו נמצאים בתשעת הימים, אנחנו כאילו עכשיו אמורים לקרוא איזה, אני לא יודע, משהו על אבלות או על משהו, כן, נכון? אנחנו כן קוראים על המרגלים. תוכחה בסוף. או, עוד מעט נגיע לתוכחה, כי באמת זה נקודה מאוד מעניינת מה שאתה אמרת עכשיו. אנחנו מגיעים לשם, אבל קודם כל אקרא לכם מה שכתוב בשפת אמת. אבל לא אומרים תורה חדשה, תבין מה אני אומר? יש מצוות. הוא יצר בספרים. שנייה, יש בספרים, יש. זה נקרא משנה תורה. ואתה צודק, הוא חוזר על הרבה מצוות, אבל יש מלא מצוות שגם לא מוזכרות בשום מקום אחר. סתם, אתן לך שלוש דוגמאות. כן ציפור, עגלה ערופה, ייבום. זה נמצא רק בספר דברים. עיר הנידחת. לא, יש כל משמעי. האמת היא שיש מלא דברים שנמצאים בספר דברים רק. כן, אז זה לא מדויק. זה לא מדויק להגיד שזה רק חזרה על מה ש... כן? גם בספר עצמו אפשר קצת להרגיש כאילו דברים שהם בלשון יותר אישיים, אני אקרא לזה, ודברים שהם יותר בגוון של שאר הספרים. אוקיי, אבל כן, למשל פרשה שלנו, כל הסיפור של המרגלים, זה הוא מתאר את זה מצד מה, איך הוא חווה את זה, נכון? ובכל זאת, יש לזה, זה ספר תורה, כמו כל חלק אחר של התורה. אז ככה אומר השפת אמת. במדרש, במדרש של הפרשה כתוב מרפא לשון עץ חיים, מרפא לשון עץ חיים, מי שזכה לתורה אלה הדברים. קשה, מה צריך ראיה שאחר שזוכים לתורה יכולים לדבר דברי תורה? מי שזכה לעץ חיים יכול להגיד דברים. לא ברור, אם אתה לומד תורה אתה יכול עכשיו להגיד דברי תורה. אכן ביאור העניין כי רצה לבאר, כי על ידי השגה ביותר בעומק סודות התורה, יכולים יותר להרחיב ולהתפשט דברי התורה לכל המקומות השפלים. כי מקודם אמר, לא אוכל אנוכי לבדי שאת אתכם, זה בפרשה שלנו. וקודם הסתלקותו מן העולם, אשר בוודאי נתעלה ביותר מאוד, כתיב, אלה הדברים אשר דיבר משה על כל ישראל. הרי כשהוא אומר, איך יישא לבדי, הוא מתאר את מה שהוא אמר פעם. אבל עכשיו, אגב, מה עוד משה רבינו אמר בקשר לדברים? לא איש דברים אנוכי. הוא אמר את זה, זה הדיבור הראשון שלו לקדוש ברוך הוא. תשמע, שלח מישהו אחר, אני לא יודע לדבר דברים. תראה איזה דברים אתה מדבר. אלה הדברים, כן? כי עומק רום ועומק תחת תלויים זה בזה. זאת אומרת, מי שמגיע למקום הכי גבוה, זה אומר שהוא יכול להגיע למקום הכי נמוך.
כפי רוב הקדושה יש בכוח הדברים להתמשך לכל המקומות, גם מקומות ש... זה מהלך בכל החסידות, יש את המהלך הזה שמי שנמצא, הצדיקים הכי גבוהים זה אלה שיכולים ללכת למקומות הכי נמוכים, זה ה... כן? וזהו עיקר משנה תורה שהוא בחינת התקשרות תורה שבעל פה לתורה שבכתב. זה הקשר. ספר דברים זה הקשר בין תורה שבעל פה לתורה שבכתב. כי משה רבינו היה בחינת תורה שבכתב, ובאי הארץ היו בחינת תורה שבעל פה. ועכשיו משה רבינו מדבר אל אלה שיכנסו לארץ. הספרים הקודמים רובם עסקו באלה שיצאו ממצרים, אבל לא מי שבא לארץ. רק בסוף של שתי פרשות האחרונות של, של, של במדבר. עכשיו... עכשיו, הדיבור הוא בין מי שמייצג את תורה שבכתב ומי שחי את תורה שבעל פה, שזה מי שבא לארץ ישראל. למה מי שבא לארץ ישראל ומי שחי את תורה שבעל פה? בגלל שכל העניין של תורה שבעל פה זה איך התורה יורדת לתוך הארץ. תורה שבכתב היא מלמעלה. השם אומר, מדבר איתנו. תורה שבעל פה זה מה? זה התורה שעולה כאשר התורה הזאת נכנסת לתוך החיים שלנו, נכון? לכן תורה שבעל פה זה הרבה יותר אנושי. נכון? יש פסוקים בתורה שאני לא מבין, אבל המשניות זה... אומרים לי איך לחיות בעולם, נכון? יש... והחיבור ביניהם זה ספר דברים. עכשיו אני שוב פעם באיזה תהייה ותמיהה, איך קרה ששמו לנו את הנקודת... החיבור הזה, החידוש הזה, איך בן אדם מדבר, והוא מדבר דברי תורה שבכתב, והוא מדבר דברי תורה שבעל פה, וזה הכל אחד. איך זה פתאום בא בתשעת הימים? מה זה? מה? איזה סוג של הערה יש לזמן הזה שפתאום מאירים את ה... בעצם זאת השאיפה, אני אגיד לכם את האמת. ספר, איך שמשה רבינו בספר דברים, זאת השאיפה. אנחנו כוספים שהתורה תיכנס כל כך שגם אנחנו, כשאנחנו מדבר, אנחנו מדבר דברי תורה. לא מדבר דברי תורה, אני מדבר איתכם דברי תורה, אלא מה שאני מדבר זה התורה. יש בחינה כזאת בתורה שבעל פה, לכן חז"ל אומרים, תלמידי חכמים, אפילו שיחת חולין, צריכה לימוד, נכון? זה כבר דרגה, מה? זה עבדי אבות, זה עוד בתורה שבכתב, אבל תלמידי חכמים של תורה שבעל פה, אז כתוב בגמרא שאפילו השיחת חולין שלהם צריך לשים לב אליה, צריך ללמוד אותה, כן? זה, הנקודה הזאת היא כבר, אבל פה אנחנו מדברים עוד דרגה, ששכינה מדברת מתוך גרונו. יש עוד הרגע של זה מכיוון האחר. שמה? הרבנו מביא ש... גם יש לו איזה תורה, זה לא זוכר איזה, אבל... או שיחה, אבל גם יש סיפור עם רבי יחיאל שבא אליו בשבת, ובסוף השבת אמר לו, למה לא היו דברי תורה? והוא אמר לו, אז הוא סגר את החלונות, את הבילונות, את הדלת, ואז הוא עד הבוקר פירש לו את כל השיחות חולין, איך הם היו דברי תורה. אז זה בחינה אחת, אבל אני חשבתי שאתה הולך להזכיר משהו שלא רציתי להזכיר. לא, יש סיפור, לכאורה על רבי נחמן, שהוא הגיע לדרגה הזאת, שבעצם מה שיוצא מהפה שלו זה ממש אותיות של תורה. אבל זה לא... לא... יש תורה כזאת של רבינו, שבימי הספירה, כל מי שדבר, מדבר מהספירה. לא, זה איזושהי הערה שיש בעולם, שזה הספירות, אז... הם נכנסים לתוך הדיבור. אני מדבר על מישהו שמגיע לדרגה של משה רבינו. שהדיבורים, זה לא שמדברים על מה שאנחנו... זה שיש הערה של התורה בעולם, זה גם חידוש, אבל זה לא, לא זה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על זה ששכינה מדברת מתוך גרונו. רגע, אבל איך אתה יודע אם מישהו מדבר מתוך גרונו, או מדבר ככה או לא? אין לי מושג.
אני רק אומר שזה ספר דברים. אתה יודע, כי זה נרשם בתור ספר דברים. אז כי זה ספר מהתורה. אני לא יודע. אני לא, על מישהו אחר, אני לא יודע, אני לא יודע כלום. משה רבנו, הוא כתב את התורה, והוא נתן אותה לעם ישראל. כאילו, איך זה יכול להיות היום? כאילו, מה, מישהו יגיד, שמע, צריך עכשיו, לא יודע, כל הווילונות, חלק לשתיים, לסטוניה. לא, אני... אז כולם יגידו, זה מצווה עכשיו כאילו... לא, זה, אז שוב, אני אומר, זה ייחודי. לא, זה ייחודי, אבל בייחודיות הזאת, זה בדיוק מה שמסע להגיד, בחיבור הזה בין תורה שבכתב, תורה שבעל פה, משם נובע כל הדברים האחרים שאתם אומרים פה. משם נובע שפתאום יש רוח הקודש גם לחכמים, משם נובע שגם התורה שבעל פה שאנחנו לומדים יש לו איזושהי התקשרות ככה חזרה, ולכן באמת הכל אחד. אבל זה נוגע מפה. זה מתחיל עם משה רבנו. והביטוי של זה אצל משה רבנו זה פה, דברים. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, הכוונה היא אלה הדברים שהם מיזוג שלם של תורה שבעל פה ותורה שבכתב. אוקיי, אז זה עכשיו, אני עכשיו רוצה לפתוח את הנקודה שידידיה הזכיר, כי באמת, באמת יש פה איזשהו... זה טוב, זה טוב שיש... יש מוקד תשומת לב אחר, כי באמת יש דברים ממש ממש עמוקים, אז כאילו בסדר, מי שאין לו כלים לזה, אז בסדר. רש"י, הראשון בפרשה. עכשיו קודם כל שתדעו לכם, כל חומש מתחיל, רש"י מתחיל עם משהו בשבח עם ישראל. כל חומש, בכל בראשית, שמות, ויקרא, תמיד הפירוש שלו כאילו, הפירוש הראשון לא קשור למה שהולך בהמשך. זה כאילו, נכון, בראשית יש את העניין הזה של הקשר שלנו לארץ, בשמות יש את העניין הזה של למה מזכיר את השמות שלהם אחרי שהם נפטרים, בני חיבתן, ויקרא כתוב, לפני כל קריאה יש חיבה, במדבר כתוב למה הקדוש ברוך הוא סופר את עם ישראל, ביציאתם וזה, כמו כוכבים, כי הם נמשלו לכוכבים, ופה הוא מדבר על כבודם של ישראל. כן? מה רציתי להגיד? סליחה, ידידה. אוקיי, אלה הדברים לפי שהם דברי תוכחות, הוא מנה כאן כל המקומות שהכיסו לפני המקום בהם, שזה הדרך של רש"י לפתור את הבעיה של הפשט של הפסוק הראשון, שזה לא מקומות שהוא היה שם משה כשהוא אמר אותם או שעברנו שם, זה מקומות שעם ישראל הכיסו את הקדוש ברוך הוא. לפיכך סתם את הדברים והזכירם ברמז מפני כבודם של ישראל. עכשיו זה רש"י תמוע. מה הדיבור פה אמור להיות? מה הוא? מה זה תוכחה? תוכחה זה אני אומר משהו כדי להבהיר לך שאתה צריך תיקון, שאתה... אז מה פתאום עכשיו אתה בא להגיד תוכחה? אתה אומר את זה ברמז, בצורה סתומה, שלא יבינו. לא הבנתי. זה כאילו סותר את כל עניין של תוכחה. לכאורה, כן? אני רק אומר, זה דיבור מפני כבודם של ישראל, אני מבין. זה לא כבוד של ישראל שעכשיו נתחיל ספר דברים ונתחיל לדבר בצורה מפורשת על כל החטאים וזה, אני מבין. אבל אני לא מבין למה זה תוכחה. מה זה עושה? איך זה מוכיח את עם ישראל כשהוא אומר אותם ברמז, בסתות, אתה יודע מה? האמת היא, פשט בכלל הוא מדבר פה לתוכך, הוא מדבר על איפה דיבר את הדברים. מה? לא, אני מבין. לא, אני מבין, אני מנסה להבין, אבל איך קשור תוכך פה? לפעמים שיש דבר גדול, מספיק שאתה מזכיר רק רמז ממנו, זה כבר תוכך, זה כמו... ולמה? מספיק שאתה נוגע במקום הכואב, אתה לא צריך עכשיו לחפור שמה. הבנתי. ולסתכל שלך פצע, תספיק שאתה עושה ככה. הבנתי. אז אתה אומר בעצם... מה היה בעבר הירדן? מה? מה היה בעבר הירדן? אם אתה רוצה, רש"י אומר, כן, רש"י אומר. בעבר הירדן, רש"י לא מזכיר בעבר הירדן. כי בעבר הירדן לא זכרו לי שהיה משהו. לא, בעבר הירדן זה איפה שהוא היה ואמר את כל זה. הוא אמר, הדיבורים של זה, התוכחות זה אחרי זה.
אתה אומר, זה לא בעבר הירדן? במדבר. בעבר הירדן, זה בעצם הדבר היחיד שהוא פשט. כל השאר זה... זו שאלה, כי אני שמע שזה פשט, אבל... קודם כל, אני חייב להגיד לך, שאם אתה עובר על כל הספרים שהיינו בו, אין מקום שאין מה להוכיח את ישראל, כולל בעבר הירדן. גם בעבר הירדן היה בלגנים, אבל אני... בערבות מואב? כן, אבל עכשיו... אני רציתי להגיד ש אולי בהמשך למה שדידי אומר שיש פה איזשהו סוד על תוכחה שתוכחה באמת כשאומרים תוכחה בנחת זה לא רע, זה לא בנחת זה בנחת אולי כן אבל זה יותר עמוק מזה אני לא יודע אולי תוכחה לא צריך להגיד בנחת לא יודע אבל יש פה אבל צריך להגיד אותו בצורה לא ישירה עכשיו... אז עושה שכל הנביאים... עזוב, יש לך קושייה יותר גדולה. איך זה שבהמשך של הפרשה הזאת נשמע שמשה רבנו די נכנס בהם בלי ה... כן? איך זה מסתדר עם מה שכתוב פרשה בהמשך? כן, אז... בסוף הספר, אולי שוב, גם גדלנו, נערב את הלגנש, אז... גם הנביאים מתחילים ברכות כזה. אז לכן אני אומר... אז הוא מתחיל להתחלם. אז לכן אני רוצה להגיד שדווקא בגלל זה, לא, בגלל זה רש"י פירש ככה, בגלל שזה לא מובן מאליו. בגלל שתוכחה, אולי נגיד זה קצת אחרת, אולי לא תמיד צריך להגיד ברמז, אבל צריך להגיד בצורה, טוב, אתם יודעים, אני אגיד, תן לרבי נחמן להגיד, לדבר, כמו שאני אדבר, זה יתקע ככה. תיקו תוכחה. כן. מישהו קרא את התורה הזאת פעם? איזה תורה? תיקו תוכחה, זו תורה האחרונה שרבי נחמן אמר. קראתי אולי חלק מהם. תורה עתיד, זה נקרא תיקו תוכחה? אף על פי שתוכחה הוא דבר גדול. הוא מוטל על כל אחד מישראל להוכיח את חברו. זה בצוות עשה על כל אחד פה. כמו שכתוב. כשרואה פה שאינו מתנהג כשורה, כמו שכתוב, הוכיח, תוכיח את עמיתך. מצווה מפורשת בתורה. למרות שזה נכון, אף על פי כן, לאו כל אדם ראוי להוכיח. רגע, הרב, אבל אם... נורא והיום, אתם מבינים? זאת אומרת שיש פה איזו מצווה שרק יחידי סגולה יכולים לקיים אותה. כן? כמו שאמר רבי עקיבא, תמה אני אם יש בדור הזה מי שיכול להוכיח היינו גם אני כלול בזה רבי עקיבא גם הוא כלול בזה ואם רבי עקיבא אמר זאת בדורו כל שכן בדור זה של עכשיו כי תקשיבו לזה כשהמוכיח אינו ראוי להוכיח, אזי לא די שאינו מועיל בתוכחתו, אף גם הוא מבאיש ריח של הנשמות השומעים תוכחתו. הוא לא רק לא מצליח, זאת אומרת, אחד התנאים של תוכחה, שזה צריך להיות מוצלח. נכון? קודם כל, אם אתה מוכיח וזה לא עושה כלום, אז בזבזת את הזמן. אבל זה יותר גרוע. אם אתה לא מצליח, אתה עושה נזק. אולי הפוכה. אתה עושה נזק. אחר כך יש לו משל, נגיד יש לך איזה משהו עם ריח לא טוב ונמצא ברחוב. כל השאר מזיזים אותו. כשאתה מתחיל להזיז אותו, פתאום כולם מריחים את זה, כן? זאת אומרת, ובהמשך, בהמשך הוא מדבר על, על, על מה באמת התוכחה הטובה עושה, היא מעלה ריח טוב. העניין של תוכחה היא להעלות את האדם. זה העניין של תוכחה. ואם אתה לא יודע להוכיח בצורה שהאדם מתעלם מזה, אז אתה לא עושה את המצווה. אגב, לכן זה נקרא תוכחה. כי היית יכול לקרוא לזה... תוסחה. מה? חוץ. לא, היית יכול לקרוא לזה... להגיד לך מה שלא עשית טוב, אני יודע... מה זה אומר תוכחה? השפלה, לא יודע, מה? בלי קורא. תוכחה זה מלשון להוכיח.
אתה בן אדם השני השבוע שאמר לי את זה, אני לא יודע מאיפה זה בא. מה שעשית. אז לכאורה, בדרך כלל מבינים את זה, שתוכחה, הכוונה היא שזה מוכיח לך מה שאתה עשית, אבל... זה לא להנחיל, מלשון נוכח. אבל אני חושב שרבי נחמן מאיר פה משהו יותר עמוק. תוכחה אמור להאיר את המדרגה שלך. מי אתה באמת? זה התוכחה. מי אתה באמת? אתה... אז אני לא אומר לך מה שעשית בשביל שתרגיש את הזבל. להפך. אני רוצה להגיד לך... אני מספרתי את הסיפור הזה בטוח פה, אבל אני רק אספר אותו עוד פעם, כי אני אוהב אותו. אני... לפני הרבה הרבה שנים, הייתי, למדתי מוזיקה באוניברסיטה בארצות הברית. וכשהגעתי לאוניברסיטה, אז היה לי מורה לפסנתר, כן? באוניברסיטה דרום קליפורניה, בלוס אנג'לס. אז המורה שלי... USC קוראים לזה, קיצור. אז המורה הראשון שלי היה מורה מפורסם מאוד, מאוד... מאוד יהודי, מאוד כאילו מוכשר וכו', וגם קצת מדוכא, לא משנה, אבל הייתי נכנס אליו, ואני לא הייתי הבן אדם הכי חרוץ, בוא נגיד, לא יודעת להגיד את זה, והיה אומר כל מיני דברים על הנגינה שלי, כאילו, כמו דברים נחמדים, כמו זה יהיה נס אם אי פעם תנגן את זה יפה, או אני יודע, לא יודע למה אתה אצלי בסטודיו שלי, כאילו קיצור, כל מיני דברים שכאילו, הכוונה שלו הייתה לדרבן אותי, כן? אבל מה שקרה הפוך, אני באתי כל פעם אחר, דווקא לא, תמיד ניגנתי לא טוב, כן? קיצור, היה שסיפור שלם, אני אחרי שנה וחצי עשיתי איזה רסיטל, והוא לא, הוא חשב שאני צריך בכלל לעזוב מוזיקה וזה, והפיצוץ, ו... לא שמעו על זה שם, אנשים לא... לקיצור, אז היה פיצוץ, לא ידעו מה לעשות, שמו אותי מורה אחר. לא יהודי, שמח. לא יודע אם זה הולך ביחד, אבל זה כאילו... אבל הוא אמר, אני ניגנתי לו פעם ראשונה, והוא אמר את המשפט הבא, הוא אמר, מגיע לך לנגן את זה יותר טוב. תוכחה. מגיע לך לנגן את זה יותר טוב. כשרשי אומר שהוא אמר את זה ברמז מפני כבודם של ישראל, אני לא חושב שהוא התכוון, שמע, זה לא בכבוד של ישראל שיזכירו בפירוש מה שהם עשו. אני חושב שהוא רצה להגיד להם משהו בצורה מכובדת, כי הוא רצה שידעו, אני מוכיח אתכם כי אני מכבד אתכם. כי אני מסתכל עליכם לאן אתם יכולים להגיע. זה התוכחה שלי. אני לא מוכיח אתכם ממקום של אתם לא בסדר. אתה לא בסדר, כן? אני חייב שתדע את זה. בתקווה שהבושה תדחוף אותך ל... לא, לא, לא. אני רוצה להזכיר לכם שני דברים. אחד, יש מה לתקן. שתיים, אתם... יש לכם דרגה מאוד גבוהה. אתם במקום גבוה. זה מה שרשי מתכוון. עכשיו, יכול להיות שבאיזשהו זמן הוא כבר ייכנס ויגיד בפירוש מה קרה, אבל זה צריך להתחיל משם. עכשיו, אני מבין מזה, עכשיו אני אנסה לחבר את שני הדברים שאמרתי עד עכשיו. אני דיברתי על הדיבורים שמהווים החיבור הזה בין תורה שבכתב ותורה שבעל פה, דיבורים שבהם יש בן אדם שמדבר, אבל יש בו אלוקות בתוך הדיבור, זה משהו הכי גבוה שאפשר לדבר בעולם. ואני עכשיו נכנסתי לעניין של התוכחה. מה הקשר ביניהם? למה כשרוצים להאיר לי את האור של הדיבורים של משה רבינו, זה מתחיל בתוכחה. ואולי זה קשור למה שהשפת אמת רצה להגיד, שכשבן אדם הוא הכי גבוה, הוא יכול ללכת הכי נמוך. למה?
כי הכי נמוך הוא קשור למה שהכי גבוה. וזה הסוד של הגדולה של משה רבינו שאנחנו מכירים פה. עכשיו משה רבינו שיודע לדבר, מה זה לדבר פה? זה לא עשו דעה לדבר דברי תורה, בסדר? יש גם, ברוך השם, יש רבנים שיודעים לדבר דברי תורה. אבל זה, הוא מדבר את התורה. הוא הגיע לדרגה שהדברים שלו זה דברי אלוקים חיים כפשוטו. מה זה אומר להגיע לשם? שהתוכחה שלו, במקום שהיא תרד אל העם, אגב, יש לו שני רגעים שבו באמת התוכחה שלו היא לא כזאת. אתם זוכרים את זה? אז אחד מהם זה ב... ב... לא בעגל, בעגל הוא עשה דבר נפלא. במרגלים. מה? במרגלים. במרגלים? גם לא. עכשיו, כשהוא יקע בסלע, אז הוא אמר שימעו נא המורים. הוא כעס עליהם. כן. וגם בפרשה שעברה, כשהוא ויקצוף, נכון, הוא קצף על אנשי החיל שחזרו מהמלחמה, אז רש"י אומר שם, בגלל שהוא כעס, אז הוא שכח הלכה. אז יש למשה רבינו, אגב, משה רבינו מתחילת החיים שלו מתמודד עם הדין שיש בו. הרי אתם זוכרים איך הוא התחיל. הוא התחיל בבכי, קודם כל, זה המקש הראשון שלנו איתו, 3 חודשים הוא בוכה. אחר כך הוא יוצא אל אחיו והורג מישהו. אחר כך הוא מגיע למדיין ומגרש את הרועים, נכון? הוא טיפוס של צדק, כן? הוא לא טיפוס רגוע, משה רבינו. הוא טיפוס שלא יכול לסבול שיש עולם לא צודק, כן? זה, אז משה רבינו עובר איזה תהליך ארוך מאוד בתורה להגיע לזה שהוא בעצם אומר, ריבונו של עולם, תהיה ערך אפיים. זה פלא גדול שהוא אומר את זה, כן? אבל אז עדיין היה לו שניים בספר במדבר, היה לו שני רגעים שפתאום בעצם משהו נשבר אצלו, כן? אבל בגדול הדיבורים שלו הם כבר דיבורים אלוקיים. אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שהאור של התורה כל כך בתוכו שיש לו סבלנות אין קץ. שכשהוא אומר תוכחה, הדיבור הזה בא מתוך איזשהו חלום או ראייה. אני אגיד לכם איך רבי נחמן אומר את זה, שמי שיודע להוכיח באמת, תקשיבו לזה, אחד הדברים הכי יפים בעולם. כי על ידי זה, צריך, המוכיח שרוצה להוכיח את ישראל, להגיד להם פשעם וחטאתם, הוא צריך לזה הכל, צריך קול מיוחד, שלא מעורר את ה... לא נותן להם ריח לא טוב. על כן צריך לזה הכל, כי על ידי הכל הוא מוסיף ונותן בהם ריח טוב. וזהו הרם כשופר קוליך, אם אני מתלג, הוא בחינת כל הניגון של השיר שיתאר לעתיד. איזה קול צריך מישהו שמוכיח? הוא צריך קול שבא מהשיר שיתעורר לעתיד לבוא, שיר פשוט, כפול, משולש, מרובע. משם צריך להגיד תוכחה. למה? כי אני אגיד לך, אני יכול לפרוס לפניך את כל הדברים שאתה לא בסדר, ואף על פי כן איך אתה יוצא משם? עם איזה כיסופים לשיר שאת לעתיד לבוא. אתה לא יוצא משם עם איזה הרגשה אני זבל, אתה יוצא עם וואו, אני יכול להיות חלק מהשיר הזה. זה הנקודה שבו צדיק שעולה למקום הכי גבוה, יכול להגיע למקום הכי נמוך, והוא מחבר אותך למה שהכי גבוה. משה רבינו עכשיו הגיע לדרגה שהוא יודע לדבר דברי תורה, שהוא גם מדבר בתור בן אדם, וגם שכינה מדברת מתוך גרונו, ויש מיזוג של הדבר הזה. הביטוי שהוא הגיע לדרגה הזאת, זה שהוא יודע להגיד תוכחה. איזה סוג תוכחה? שיש לה מכבודם של ישראל. איך נותנים תוכחה ונותנים הרגשה שיש לה, למישהו מוכיח יש להם כבוד? זה דבר מאוד עמוק שרש"י אומר פה. ולכן אחד הכלים הוא להגיד ברמז.
אני כל כך מכבד אותך, אני לא צריך עכשיו להיכנס בך. לא, אני אגיד לך מילה, אתה כבר תדע על מה אני מדבר. אגב, זה מילים יפות גם. תראו את המילים האלה. במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל, ולבן, וחצרות ודי זהב. אני באמת בפשט, אני קורא את זה, אני לא שומע שום תוכחה, אני שומע, וואו, זה מקום יפה. למה? כי באמת כשאתה מוכיח, זה מה שיוצא. יוצא שאני רוצה ללכת למקום יפה. הריח טוב הזה שאמר. כן. שאלה מתוך. כן, מה? יש לי שאלה מתוך. כן, בבקשה. מה הדברים הטובים שהיו שם, כל המקומות האלה? או לאן זה הולך? אז זו שאלה טובה מאוד, לאן זה הולך. זאת אומרת, או מה יש שם. אז טוב, כדי לגעת בזה קצת, אני רוצה לדבר על עוד פסוק אחד בפרשה, שכבר הזכרתי אותו. הפסוק שבגללו אנחנו לכאורה קוראים את הפרשה הזאת עכשיו. תחילת עלייה שנייה, משה רבנו אומר ככה, איכה אשא לבדי תורככם ומסעיכם ורווחם. עכשיו, מה משה רבנו אומר פה? מה הדיבור הזה אומר? אז אפשר לקרוא את זה, שמו, אין לי כוח. אתם כל כך, רש"י אפילו אומר את זה, נכון? מלמד שהיו ישראל תרחנים. ומסעכם מלמד שהיו אפיקורסים. ורווחם מלמד שהיו רוגנים. היו מה? רוגנים. כאילו היו בעלי מריבה. אז זה לכאורה תוכחה גדולה, תשמעו, אין לי כוח לכם, אתם ממש מטורפים, כן? אתם כל הזמן במריבות, כל הזמן במטריחים, ויש להם אפיקורסות וזה, ואיך אפשר להתמודד לכם בכלל? אבל זה לא כל כך מתאים למה שסובב את הפסוקים האלה. כי שתי פסוקים לפני זה כתוב, אדוני אלוהיכם ירבה אתכם והנכם היום כחובי השמיים לרוב. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. אתם מדהימים, אתם נפלאים. כן, מה שעה עכשיו אגב? אני, סליחה. 3:56. וואי, וואי, וואי. וואי, מה אני אעשה? אולי נעשה אחרי המנחה. איכה אשא לבדי תוככם. לא. אבל, אז אני אגיד לכם בקצרה, שבקצרה, שבקצרה. באמת בפשט, ואני אגיד לכם, זה גם מדרש רבא באיכה, באמת המדרש רבא הראשון של איכה, פרשה א', אומרת שהוא מדבר מתוך כבוד. מתוך כבוד? כן. הוא אומר, אתם פשוט גדולים עליי. אתם גדולים עליי. עכשיו, ממילא גם גדול עליי כל הקשיים שלכם. אבל הדיבור הזה הוא לא דיבור שבא להגיד, וואלה, אתם יודעים מה, אתם פשוט, אי אפשר לסבול יותר. זה לא הדיבור. הדיבור הוא, אני לא יכול לבד. ואגב, זה פתיחה בשביל להגיד לכל השרי אלפים, שרי מאות, שרי עשרה, שזה בכלל לא קשור לבעיות של עם ישראל. זה קשור לזה שיש פשוט, אתם פשוט גדולים מדי. אתם גדולים עליי. וכן, יש פה תוכחה, אבל התוכחה אומרת, אולי זה אומר מה שכתוב שם בגמרא, כל הגדול מחברו, אז יצרו גדול ממנו. או, יש לכם הרבה בעיות, אבל זה בגלל שיש לכם הרבה, כי אתם מדהימים, כי אתם גדולים, כן? זאת אומרת, כל התנועה היא באה מתוך הכרה שעם ישראל זה דבר נפלא. וכל התוכחה היא להוכיח את הדבר הזה. אתם מדהימים. נכון, אז כשאתם עושים כל מיני דברים שפלים, זה לא מתאים לכם. אז זה לא בדרגה שלכם, אבל אני רוצה להגיד את זה מתוך התנועה שאני למטה מרים אתכם, ולא אני למעלה דוחף אתכם למטה. כן? זה החיבור בין האנושי לאלוקי.
החיבור בין האנושי לאלוקי זה המקום הזה שבו הדיבור הזה, מצד אחד הוא מאיר לי משהו מלמעלה, ומצד שני הוא מרים מלמטה. וזה נקודה של דברים, ואני אומר את זה גם בתור תפילה אלינו, שברוך השם זכינו השנה, יש לנו הרבה תוכחה, כל מיני אנשים יש תוכחה לכל מיני אנשים אחרים, מדהים, גם הקדוש ברוך הוא מוכיח אותנו, וגם אנחנו באיכה, גם אנחנו, ואולי השם יברך אותנו ככה לקבל איזושהי נקודה קטנה מהדיבור של משה רבנו, של איך גם כשמוכיחים מרימים מפני כבודם של ישראל. טוב, האמת היא, יש עוד הרבה. איך אמרת כאן את תורה בליקוטי מוהר"ן של... תיקו תוכחה, זה חטא בית עניינה. חטא בית עניינה? כן. אולי בעצם זה החידוש כאילו הגדול של ספר דברים, זה איך לעשות, איך להוכיח. כן. טוב, אחר כך תוכיח, אז אפשר להגיד, אני אראה לכם למה יסר. כן, תורה חטא. כן. אבל שוב, אני לא יודע אם יש מישהו כמו משה רבינו. כתוב. לא יודע אם יש מישהו כמו משה רבינו. כתוב שאין. אין. בסוף הספר. זה מעניין.